התאחדות מעצבי השיער הבינלאומי, Organisation Mondial Coiffure, חגגה השנה 62 שנות קיומה. ההתאחדות שהוקמה בצרפת בשנת 1948 הצליחה לצרף לשורת תומכיה את אומני השיער הגדולים של התקופה. לאחר שנה בלבד להיווסדה, ערכה את אליפות העולם לאומנות עיצוב השיער Hair World, האליפות שסללה את הדרך לרמת המצוינות במקצועות היופי. התקיימה בכל רחבי העולם. לאחר מאמצים רבים ופעילות רבה של איגוד מקצועות היופי בישראל, OMC ישראל, בהנהגתו של נשיא האיגוד מר רומן רובין, נפתחה הדלת בפני ישראל שהתקבלה בסוף שנת 2008 כחברה בהתאחדות העולמית. מדובר בארגון בינלאומי גדול שבו חברות כ-65 מדינות, כולל מדינות ערב. בארגון חברים למעלה מ-500,000 בעלי מספרות ומעצבי שיער, אומני איפור וטיפוח הציפורניים מכל רחבי העולם. זוהי גאווה לאומית והישג אדיר לתחום היופי בארץ. הארגון העולמי למקצועות היופי הינו הגוף הרשמי הגדול בעולם, המקיים מדי שנה את אליפות אירופה ומדי שנתיים את אליפות העולם. אירועים אלה הם המשמעותיים והגדולים ביותר בעולם האסתטיקה ותרבות האופנה הבינלאומית, והם נחשבים לאירוויזיון של תעשיית היופי העולמית. כשגרירי תחום האופנה ומקצועות היופי של מדינת ישראל ברחבי העולם, OMC ישראל ובית האופנה לשיער מוטייר רובין עורכים יחד עם עמותת נותנים תקווה פעילויות משותפות ומעניקים ימי פינוק לילדים החולים ולאימהות השוהות עמם בבית החולים תל השומר. אנחנו יודעים, ימי שני זה היום של היופי וממש אתה רואה את הילדים ואת ההורים שלהם ממש יוצאים מחויכים, מבסוטים שהם רואים את היופי ואת האור אפילו שהם בתוך בית החולים. ממש נהניתי, הספרית הייתה ממש נחמדה ואני אשמח אם תבואו שוב. אני יוצא מאמירה שהיופי יציל את העולם. אנחנו פה וכיף לנו ויש לנו שליחות מאוד מאוד ממורכת לזה שאנחנו מגיעים לפה ועושים את המלאכה הזאת. כולנו נתאחד וכל אחד ייתן תרומה קטנה. הילדים למעשה הם העתיד שלנו. עכשיו לא כואב. נעצב לה את השיער, נעשה לה פן יפה, ניצור לה קצת חיוך על הפנים. My family is in Jordan, but I'm from the West Bank actually. I live in Nablus. So I needed a change and this is great actually. This is great, yeah. Thank you very much for all that you are doing. Love is to share, money is for you. בסימן אירועי האופנה הגדולים בעולם מתקיים מופע גלה, אומנים נותנים תקווה, אשר נרתמו להשתתף למען מטרה נעלה אחת, שהכנסותיה קודש לעמותת נותנים תקווה. ישראל שוב חוזרת לזירת האופנה העולמית. בשנת 2010, לראשונה בתולדות המדינה, הנבחרת הלאומית של מדינת ישראל הוזמנה על ידי ההתאחדות הבינלאומית להשתתף באליפות אירופה ובאליפות העולם בפריז בנובמבר 2010. חברים יקרים, OMC ישראל תשמח להוביל יחד איתכם את הפעילויות החשובות והמבורכות לרמת ההכרה הארצית והבינלאומית. ברוכים הבאים ל-OMC ישראל.